מסומן כדי להגיד לי אם אנחנו, ההגנה שלנו טובה או לא טובה. אני חושב שהשנה ההגנה שלנו לא טובה, מצוינת. אנחנו עושים משהו שאנשים חושבים שזה מובן מאליו, אבל לקחת אליפות או בדרך לאליפות שלישית זה לא דבר שהוא מובן מאליו, ולהתחרות על כל התארים זה לא מובן מאליו. בסדר, אז שאנשים וכתבים, או לא משנה מי, שימשיכו לדבר, אנחנו מבחינתנו נעשה את העבודה שלנו, ונרצה לעשות את העבודה שלנו לצד הטוב ביותר. זה מעצבן אחד שאנחנו חושבים עליכם? זה לא מעצבן, אבל את יודעת, אני חושב שראוי קצת ליותר הערכה, כי זה לא דבר שמובן מאליו. מכבי תל אביב בעשר שנים האחרונות לא זכתה בשום תואר. אז אני לא חושב שיכולים להגיד שההגנה היא קשה, או שההגנה לא טובה. המאזן שלנו מראה, המאזן מדבר בעד עצמו, אנחנו לא צריכים לדבר יותר מדי, יש לנו את הטבלה, תסתכלו על הטבלה, תסתכלו איפה אנחנו נמצאים מבחינת מאזן שערים, זאת התשובה הטובה ביותר מבחינתנו. איתן, יכול להיות שהדיבורים האלה הם גם בגלל שהליגה במגמת ירידה, כל שנה יש כזה, אתם רואים קבוצות, הקבוצות הגדולות גם נחלשות. אני חושב ש... אני לא יכול להגיד שהקבוצות לפני חודש, חודשיים, קריית שמונה ובאר שבע היו במאבק מאוד צמוד איתנו, וכולם דיברו שהן מועמדות חזק מאוד לכתר, ובחודשיים האלה הדברים קצת השתנו, ופתאום אומרים שהליגה נהייתה חלשה יותר, אבל אני לא חושב שזה ככה. אני חושב שפשוט מכבי תל אביב חזקה. קודם כל זה דבר שלא מקובל, אנחנו כל בן אדם שעובד רוצה לקבל את השכר שמגיע לו לקבל. אנחנו בתור שחקנים של מכבי, נעשה את הכל על מנת לעזור למכבי נתניה או כל קבוצה שהיא. אנחנו עדיין נצטרך לדבר על זה, נראה באמת מה הכל, מה...